ילד קטן, תינוק, לא חגור, יושב. זאת אומרת, מספיק שנותן בלימה, הוא אף. הכיסא משוחרר, מושב משוחרר, על זה אמורים לשבת תלמידים. יחידת אכיפת רכב כבד של אגף התנועה יצאה לקראת פתיחת שנת הלימודים לבדיקת רכבי הסעה במועצות השונות בארץ. הבדיקות נערכו על ידי סיירים בוחנים של היחידה. כלל האוטובוסים שנבדקו, אני שמח להגיד שהם נמצאו תקינים. אלה שלא נמצאו תקינים קיבלו הורדות מהכביש ונשלחו למוסכים לתיקון. הפעילות הזאת מצילה חיים. הגומיות של הבולמים פה קרועים. גם היא קרועה. נורת מנוע דולקת, יש לו תקלה שם. טוב, אני למעשה מתנגד. אני מחזיק את זה לא חלש והדלת נסגרת. זה הראשון רכב. זה ההורדה למשרד רישוי. אתה הולך מפה למוסך, לא מלא תלמידים.